שלום לכולם, אני רויטל, אני מורה למדיטציה וליוגה. אני מזמינה אתכם להצטרף לתרגול חדש, לחיות את הרגע הזה, לחיות את החיים והחיות ברגע הזה. כולנו הרגשנו את זה מדי פעם, ככה שאנחנו בחופשה, או שאנחנו רואים איזשהו נוף שעוצר את הנשימה, או שאנחנו מתרגלים מדיטציה, או אפילו עכשיו ששמענו את הצליל של הקערה, שיש הרגשה כזאת של נוכחות ומודעות מלאה ונוכחות שהיא טוטלית ברגע של ההווה, וזו הרגשה מאוד מאוד נעימה, מלאת חיות, יש בה אושר ושמחה, ומה שקורה שלמעשה נעצרת לנו המחשבה לשנייה, ובגלל זה אנחנו מצליחים להרגיש את החיות של הרגע. ובמסגרת היום יום זה לא קורה הרבה, כי יש לנו הרבה מטלות ואנחנו טרודים מענייני עבודה, ועכשיו בכלל יש את המלחמה וכל הדאגות לעבר ולעתיד. אז זה תרגול, ואני מזמינה אתכם לתרגל איתי את התרגול הזה של איכות מיוחדת, של להרגיש את החיות ברגע הזה. ובמסגרת הערוץ הזה אני אתן לכם כלים ו ידע שיוכל לסייע לכם לתרגל, ונתראה בסרטון הבא.